שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 בספטמבר 2016. הבוקר שלנו מתחיל עם ירח שחור, עדיין בשור, שעובר לתאומים ממש בשעה 9 בבוקר כבר, ואיתו הרבה אנרגיות יותר מהירות, מעבר מנושא לנושא, הרבה יותר מילים, הרבה יותר מחשבות, אנרגיה מוחית, טובה להיגיון, טובה לתכנון, טובה להרבה דברים כאלה, אבל הרבה פחות סבלנות. במשולש ליופיטר, החל מ-12 בצהריים, לאורך אחר הצהריים ועד הערב, זמן מצוין לחשיבה עמוקה, זמן מצוין להרחבת אופקים, זמן מצוין לתבונה וחוכמה והכנסה של רעיונות ומידע חדש פנימה, וגם להפצה של מידע, כלומר גם ללמוד וגם ללמד. ובלילה מאוחר, ככה בסביבות 12 בלילה, יש מרובה לנפטון, זה זמן שצריך להיזהר בו הרבה יותר, כי אנחנו מאוד מאוד רגישים ויכולים להיפגע מאוד בקלות ולהיות יותר מדוכדכים בקלות, ולכן צריך לשים את כל זה בסוג של סוגריים ובערבון מוגבל, ולא לתת לרגש לשלוט בנו היום מאוחר בלילה. מרקורי שהיה בנסיגה נעצר לקראת ההליכה קדימה, אלה הימים הקשים ביותר של הנסיגה, אז יכול להיות לנו יותר בעיות בתקשורת, יותר בעיות עם מכשירי חשמל, יותר בעיות בניווט, ואנחנו צריכים לשים לב גם לזה ולבדוק את כל הפרטים הקטנים. אבל הוא עדיין במשולש לפלוטו, שזה עושה את התקשורת שלנו לעוצמתית יותר ועמוקה יותר באופן כללי. זה מה שהיה לי להגיד לכם על היום. כל מי שרוצה ייעוץ אישי איתי מוזמן ליצור קשר, ובכלל אני אשמח לדעת מה אתם חושבים על הסרטונים ולשמוע ממכם. כל הפרטים להתקשרות בכתוביות בסוף הסרטון. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.